ליהודי רומניה הייתה השפעה חשובה על ההיסטוריה של ארץ מולדתם. מריאן מרום מביא בפניכם את המורשת היהודית ברומניה. אישים יהודים והשפעתם על רומניה. יוסף ברוצ'ינר, פובליציסט והיסטוריון יהודי רומני. חלק שני ואחרון. יוסף ברוצ'ינר תמך גם בציונות הפילנטרופית, המעשית, בשלב המוקדם שלה. יוסף ברוצ'ינר הציע טיוטת חוק להקמת מושבה חקלאית ציונית בארץ ישראל, המיועדת לחברי איגוד האחווה של ציון. מושבה שלא הוקמה, מכיוון שהארגון המקומי בגלץ, שהבטיח סכום של 10,000 פרנק, נמנע לחלוטין משיתוף פעולה עם הוועד המרכזי של אגודת יישוב ארץ ישראל מאותה העיר. בשנת 1888 היה יוסף ברוצ'ינר מנוי על שנתון הישראליתים בעריכתו של מוזס שוורצפלד. שנתון תרבותי, היסטורי, ספרותי, התומך במאבק לאמנציפציה וההתבוללות המתונה. במרץ 1889 הוקם ארגון בני ברית בגלץ, ויוסף ברוצ'ינר נבחר לנשיא של הארגון. באותה השנה הוא נבחר לחבר כבוד של חברת מיימונידיס. ב-1892 מופיע היבט חדש בפעילותו של יוסף ברוצ'ינר. את רעיונותיו הוא מביא לידי ביטוי בחוברת שהוא מפרסם בגלץ, שהתייחסה לארגון מחדש של חיי הקהילה היהודית, הן בעירו והן במדינה כולה. שם החוברת היה שאלת האפיטרופיה של יישובי רומניה הפילנטרופים הישראליתים. בחוברת זאת יוסף ברוצ'ינר מציע הצעות ארגוניות ונותן כדוגמה את מערכת חיי הקהילה היהודית באוסטריה. לחוברת צורפה עתירה לממשלת רומניה שהתייחסה למוסדות הפילנטרופים היהודים, בתי חולים ובתי ספר שאינם קשורים לענייני פולחן דתי. מוסדות פולחן דתי היו אמורים להתארגן בנפרד. בתקנון שהוצע על ידי יוסף ברוצ'ינר הוזכרה הבקשה להקמתם מחדש של האפיטרופיות היהודיות, שלמעשה חדלו מלהתקיים בעקבות החלטת הממשלה מ-1862. ההנהגות של האפיטרופיות שהוקמו מחדש היו אמורות להיות תחת שליטת משרד הפנים הרומני, בתור מה שמכונה קהילות חלקיות, שיחזיקו מאוחר יותר במוסדות הפילנטרופיים, ינהלו נושאי חינוך וישלטו בבתי הקברות וממלות את תפקיד חברה קדישה ומקבלות את הכספים של חברה קדישה. יוסף ברוצ'ינר ביקש להשיג את הסכמת הממשלה הרומנית להצעתו, והתחייב בתמורה לעצור את עלייתם של יהודים ממדינות אחרות לרומניה. הוא גם הציע לכל הקהילות היהודיות לשלם 5% מהכנסת המוסדות היהודים למשרד הפנים הרומני כמיסים ארגוניים. כך הייתה לממשלה הזכות להתערב בעניינים פנימיים אחרים של הקהילות, כמו קביעת גובה המס על הבשר הכשר. האפיטרופיה הייתה אמורה להפוך לבעלים של כל רכוש הקהילה, מטלטלין ומקרקעין. הזכות להיבחר לאפיטרופיה הייתה ניתנת רק ליהודים שחיו ברומניה 10 שנים לפחות. המזכיר של כל אפיטרופיה היה אמור להתמנות רק בהסכמת הממשלה. ב-1893 ביקש ראש ממשלת רומניה, לסקר קטרג'יו, מיוסף ברוצ'ינר להכין תוכנית של חוקה הקהילות היהודיות. הוחלט להגיש את הפרויקט הזה לקונגרס הקהילות על מנת שיתקבל, ולאחר מכן להציג אותו בפרלמנט הרומני. הפרויקט הזה לא יתקדם, וב-26 לינואר 1897 התפטר נשיא הקהילה יוסף ברוצ'ינר מתפקידו. הקהילה עוברת תקופה קשה. יוסף גולדברג הופך לנשיא הוועדה האפיטרופית.
יוסף ברוצ'ינר המשיך בפעילותו לאחר התפטרותו מתפקיד הנשיא. יוסף ברוצ'ינר המשיך את הפרסום הפולמוסי לאמנציפציה של היהודים. בשנת 1901 הוא פרסם חוברת חדשה בשם שאלת היהודים הארצים, כאשר הכוונה היא ליהודים שנולדו ברומניה. בשנת 1906 יוסף ברוצ'ינר קיבל סוף כל סוף את האזרחות הרומנית המיוחלת. בשנת 1908 יסד יוסף ברוצ'ינר את חברת בני ישראל ילידי רומניה, שתכליתה הייתה המאבק למען אמנציפציה. יוסף ברוצ'ינר פיתח נושא מלא בוויכוחים היסטוריים. יוסף ברוצ'ינר ביקש להוכיח את הקדמוניות של היהודים ברומניה, והציג את היהודים הילידים כקהילה ותיקה מאוד. יוסף ברוצ'ינר הלך לעולמו בשנת 1918.